ואז ומתמיד הנושא של התקשור מאוד עניין את כולם. זה דברים שלא רואים ולא מוחשיים, וזה מאוד מיסטי, אבל זה נמצא אצל כולנו ברמות כאלה ואחרות. אפשר גם להגביר את זה, לשפר את זה, להשתמש בזה, וכל אחד בהתאם ליכולת שלו הוא בעצם מתקשר. למשל, שימו לב שיש כאלה שיש להם אינטואיציה מאוד חזקה, יש כאלה שחולמים חלום ופתאום מתגשם אחרי יום יומיים, יש כאלה שרואים פתאום איזושהי דמות בחלום ופוגשים את אותו אדם שלא הכירו קודם, וכו' וכו'. צבי, למשל, איך התחיל הנושא הזה של התקשור, וגם לי יש עוד הרבה הרבה מה להשתפר, כי השיא הוא פשוט לשאול ישות מסוימת שאלה ולקבל מיד תשובה. אני עוד לא הגעתי לזה, אבל אני מאוד מודה לרמה שבה אני נמצאת, כי זה מה שכנראה מתאים לי ונכון לי לרגע. עכשיו, איך אצלי התחיל כל הנושא הזה? אני שמתי לב שבערב לפני השינה, כאשר עצמתי עיניים, בהיתי ככה, כאילו אני רואה, ראיתי עננים של צבע, נשזרים זה בזה, בהיר וכהה, וזה זז לכל מיני כיוונים, לפעמים זה פתאום מופיע בצבע, לפעמים זה רק שחור לבן, והתחלתי לעקוב אחרי העננים האלה. וככה המון המון שנים פשוט הייתי תרודה יותר להתפרנס ולעבוד, ולא היה לי זמן לעניין הזה. דווקא בגיל 40 ובאמצע עבודה, באמצע תקופה של עבודה, בוקר אחד שמעתי קול שאומר לי, קול לא מוכר בראש, החלק העליון של הראש ככה הגיע, שאומר לי את המילים, יש פאנצ'ר. טוב, זכרתי את זה, זה קצת היה לי מוזר לשמוע את זה, חשבתי שזה חלום. בדרך ירדתי לאוטו, לרכב, והסתכלתי ולא ראיתי שום דבר חשוד. המשכתי, נסעתי לעבודה. חברו כמה ימים, אולי הייתה איזו ירידה קטנה של אוויר, דיברתי עם איש הרכב, אמר לי שזה בסדר, לא קריטי. הייתי אמורה לנסוע לחו"ל, ואחיינים שלי ביקשו ממני טרמפ עד יפו, ומאחר ויש לי ככה אחריות כלפיהם, החלטתי שאני לא נוסעת ישירות ואני בודקת את הנושא. נכנסתי למוסך בקצה העיר וביקשתי מהפנצ'ר מאחר שיבדוק לי את כל ארבעת הגלגלים. אז הוא באמת הוריד אותם אחד אחד ובדק, ובאחד מהם היה פשוט בורג נעוץ בצמיק, וכמובן שהוא תיתן את הפאנצ'ר הזה. לכן גם אי אפשר היה לראות את זה, כי מעט מאוד אוויר ירד בכל יום. זה היה התקשור הראשון שקיבלתי, ולהפעם אני אסתפק בזה, ובהמשך אני אספר על התפתחויות ואיך אני רואה את כל הקטע של לימודי תקשור וכו'. תודה רבה.